סדר פסח מתיישב מול דודה ריטה מהצד של המשפחה שבטוחים שהם אליטה לא שותים את המים מהברז מבקשים את הבריטה מנקראו את האגדה במהירות של שוב הדוד חופר על העלייה מליטה הרב הורג אותי חושב על מה עשוי מחיטה מתגנב אל המטבח ומנסה כבר להביא את המגמץ' מובטל על הלגל עוד שם רבע לא אכפת לי אם זה ייגמר ב... לא אכפת לי שזה פאקינג סדר לא אכפת לי אם ראית לא ראית אני רעב אני רוצה את הרבע זה לא קשר יו, זה לא קשר יו גם שהם כולם עכשיו אומרים לי לוותר יו קופידון ירה בי חץ והתאהבתי בחמץ ולפעמים אני מרגיש שאני טיפ טיפה כמו וזה כואב, אני רוצה לשפוך את כלום לא הוגן בתוך עולם הלב מהנושאים המורכבים שרק מבינה את החלומות שאני חולם הכל בדרך רוצה לנהוג לעבודה כל יום על וחברה שווה שמזכירה לי יום יבוא ותקבל מה שרצית נכבוש את העולם הזה אבל נתחיל עם